אני תמיד מלמדת שלבנות ציפורניים עם מכונה זה לא נכון. בונים ציפורניים אך ורק עם מכחול. זה הדרך שצריך לעבוד. בלבלי אותו, תעשי לו חשבון, בלבלי אותו, עד שלא יוכל לישון. בלבלי אותו, כמו שבלבלת אותי, בלבלי. בנות, אז בעצם מה שאני רוצה להראות לכם ולדבר איתכם זה על סגירות בציפורניים. סגירה בעצם המשמעות שלה זה לסגור את החומר הרמטית על מצע הציפורן. הלקוחה הזו חזרה למילוי, הורדתי מקודם את הלק ג'ל, אבל הסגירה צריכה להיות הנחת החומר, לא השיוקים, וזה טעות מאוד נפוצה ואפילו גדולה של מרבית הבנות בתחילת הדרך, כי מי שחושבת שאם היא תעשה סגירה טובה אז הכל יהיה בסדר. העניין הוא כדי לקבל צמיחה כזאת, צמיחה שהיא שקופה, וכמו שאתן רואות אין לי הרבה לעבוד על השיוק לאפס, זה להניח את החומר בצורה טובה על הציפורן, ורק לאחר מכן אפשר לסגור את החומר בצורה טובה על הציפורן. אם אני לא הנחתי טוב את החומר, ברוב המקרים הסגירה לא תעזור לי כי נכנס כבר אוויר. אז לכן כשאני מדברת על סגירות אני מדברת גם על הנחת החומר ביחד, ולא רק לסגור את החומר באמצעות ראשיו. אני אתחיל לעשות לה את המילוי, אני מתחילה תמיד בטבילה, אני נקה לה פה טיפה ואני אחזור אליכם מיד עם הטבילה. אז אני מתחילה בטבילה, מי שעוקבת אחריי בערוץ יודעת שאני עובדת בשיטה משולבת, ולאחר מכן אני מניחה בעצם את כדור האקריל במקום שאין כבר חומר, שהאקריל צמח וזז לקצה החופשי, ושם בעצם צריך לעשות מילוי. אז אני כבר אחזור אליכם שוב אחרי שאני אסיים שכבה אחת של טבילה. אז אם אני רוצה להתייחס לגבי הסגירה, קודם כל אני מתייחסת לגבי הנחת החומר. אני חייבת להניח את החומר בצורה כזאת שאין לי מה לסגור, יש לי רק מה לדקק ולהשטיח. אז אם אתן יכולות להסתכל, הנחתי כאן את החומר, איזנתי את המשטח של הציפורן, ובעצם הסגירה שלי תהיה ממש 5 דקות. לכן כשאני מבקשים ממני להסביר לגבי סגירה, אני תמיד אומרת, תלכו שלב אחד אחורה, תניחו את החומר בצורה מדויקת, אין לכם מה לסגור, אין לכם מה להתעסק עם המושג הזה של סגירות. הסגירות זה סוג של תוספת שאני בעצם מעצבת יותר יפה את הציפורן, אבל לא המשמעות שלה שאני רוצה לסגור, שלא יהיו התרוממויות או דברים מהסוג הזה. כי אם אני עכשיו לא יניח את החומר נכון והוא יגלוש לי לכיוון האור, אז אני אבוא, אני אפריד, אני אעשה סגירות לפעמים עד שאני מסיימת את כל הידיים, ואני אבוא לעשות את מה שאמרתי, נכנס אוויר ועוד 3 ימים הציפורן הזאת תתרומם. ואז אנחנו יכולות לשאול את עצמנו, אבל למה? אבל עשיתי סגירה ואני לא מבינה למה זה יתרומם. תכניסי למכונה. החשוב לשים באמת דגש זה רק להניח את החומר. מפה אגב נובעת כל הבעיה.
הבעיה של השיופים, מי שמוצאת את עצמה יושבת ומשייפת כל כך הרבה זמן, סימן שהנחת החומר לא טובה. ברגע שתניחו טוב, אני יודעת שאני חוזרת כמו מנטרה, אין מה לשייף. 5 דקות שיוף וסיימתם את העבודה. תסתכלו, הנחתי פה חומר, תראו את האור מסביב, מה יש לשייף? זה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב בבניית ציפורניים, לשים דגש על זה, על הנחת החומר. לא צריך למלא את הציפורן בחומר, כי בניגוד לעבר שהיינו שמות לקים, היום אנחנו שמות לק ג'ל, ולק ג'ל זה כמה שכבות, זה לא לק רגיל, זה ג'ל שהכניסו בו פיגמנט של צבע. אז אין צורך לעבות ולמלא את הציפורן של הלקוחה. אז הנה אני כבר מדברת איתכם וסיימתי את המילוי, נשאר 5 דקות שיוף וסיימתי את העבודה. את יכולה להכניס את המכונה. ואני מתחילה עם ראש קטן, שאתם כבר מכירות אותו מהסרטונים, ואני מפרידה את האקריל מהאור בצורה הזאת. עכשיו, מכיוון שאני שמה את החומר כמו שצריך, אין לי הרבה מה להפריד. לא גלשתי על האור והוא לא נזל לי לכיוון הצדדים, אז אין לי הרבה מה להפריד, ולכן לוקח לי בדיוק 30 שניות לעשות את זה בצורה הזאת. לאחר מכן אני לוקחת את ראש קרחת, אני משתמשת בשינון הגס ביותר. אני משתמשת בשינון הגס ביותר כי אין לי סבלנות ואני עובדת מהר, ואז אני מתחילה קרחת על האור, ובעצם אני סוגרת את כל החומר הרמטית כמו שאתן רואות לציפורן, וטיפה מדקקת, לא הרבה, מקצרת ללקוחה מהמרכז לצד ימין ומשמאל למרכז, וככה הראש שיוף לא קופץ לי, כי אם אני אבוא בצורה הזאת ואני אקצר פה זה יקפוץ. וכמובן עושה כרטיס אשראי ומדקקת כמו שאתן רואות, הלקוחה אוהבת מניפה, ושוב קרחת על האור ועושה את הסיבובים. אני לא מאמינה שעברו 3 שנים מאז שעשיתי את הסרטון הראשון על ראש קרחת, שהבאתי אותו לישראל וקראתי לו בשם הזה. אני לא מאמינה שעברו 3 שנים ועדיין יש סרטונים שאני מדגימה ומסבירה איתו. הרבה שאלו אותי על איך זה נקרא הראש הלבן הזה, קרמי. אני לא יודעת אם אתם שאלתם ככה בנות מהתחום, אבל מרבית הבנות שדיברתי איתם סיפרו לי שהקרמי מאוד מאוד מחמם את הציפורן, ולא הבנתי את הקטע איך הם קראו לו גם ראש קרחת. זה היה לי ממש מצחיק, כי זה מבחינתי הראש האולטימטיבי לציפורניים. מהרגע שהוצאתי אותו ידעתי שהיום בנות לא יפצעו מודליסטיות או לקוחות בבתי ספר שהן מתחילות ללמוד. אני זוכרת את הסיוטים שהיו לי כתלמידה וגם כמקצועית לאחר שסיימתי, את הפציעות שהיינו פוצעות עם ראש קרבייד. והיום ברגע שיש לנו את הקרחת אין שום בעיה. אז זהו, אז בעצם מה שאני עושה זה סגירות, אבל אני מזכירה לכם שהסגירות באות לידי ביטוי קודם כל בהנחת חומר ורק לאחר מכן בשיופים, כי אין טעם בסגירה בשיוף אם החומר לא יושב בצורה טובה על הציפורן. ואתן רואות, אני מדברת איתכן, אין כאן עצירות של הסרטון, אני לא קוטעת את הסרטון ולוקח לי יותר זמן. זה באמת הזמן שלוקח לי לשייף, אתן רואות, 2 דקות ואני מסיימת את השיופים. מה שנשאר לי זה רק לעבוד עם צירות
לתת פיניש סופי, להחליק את הציפורן, וזהו, ולקוחה מוכנה ללק ג'ל, לקישוטים, לכל מה שבא לנו לעשות. אז אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון, והוא תרם לכם, ונתראה בסרטונים הבאים.